משפחת ארז מציגים אופק החתיך וההורס והמוכשר, אני מאחלת לך מלא בהצלחה ואני בטוחה שתפציץ, זה ברור, ויש לך אחלה חבר'ה שם בקרוון ואני מקווה שתהנה ושתנצל כל שנייה וכל דקה ואל תשכח לתעד ולצלם כמו שאמרת לי ואנחנו נתגעגע ואני זוכרת שאתה לא רוצה לראות אותי וזהו, תהנה. Love you. תהנה המון בארצות הברית, שיהיה לך כיף, חוויה משמעותית, שתזכור אותה לכל החיים, שתגשים את עצמך ואת החלומות שלך שם, ותהנה המון המון בקרוון ובהופעות. תביא את עצמך לקהל, שיהיה הרבה בהצלחה. אופק, תהנה ותעשה מלא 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 חיים. בהצלחה. בהצלחה אופק ותהנה בארצות הברית. אופק הוא שיהיה לך מלא מלא בהצלחה, שיהיה לך רק כיף ותחזור מלא חוויות ותנצל כל רגע ותפיל אותה מהרגליים. אני פשוט אוהב אותך וכל כך מקנא בך ובהצלחה באמת, חכה כבר שתחזור, אוהב מלא. אופק אהובי, תהנה מלא, אתה תחסר לי, אני אתגעגע אליך, ואם אתה קונה לי משהו שהוא יהיה קשה. אופק! אופק! מאמי! תהנה, אנחנו אוהבות אותך, אנחנו נתגעגע, תשמיע, תחזור שמן. תביא מתנות. ואנחנו פה, ואנחנו מחכות לך, ותוכיח לכולם איזה רקדן אתה, כי אתה רוקד הכי יפה בעולם, וזהו. תמשיך להיות בגבוה. תמשיך להיות כמו שאתה, אוהבות. השרליצות. בשם כל התימניות. אופק תיסעני אמא. תהנה, נתגעגע. ביי. יחנו! אופק המקסים, נסיעה טובה, אוהבת אותך מאוד, יאללה ביי. היי אופק. ביקשו ממני להכין לך סרטון לרגל זה שאתה עוזב לארצות הברית, אז אמרו להגיד לך כמה מילים. אז כמה מילים. ובהצלחה. ביי. היי אופק, תיסעני אמא. היי אוש, תעשה חיים ותהיה מושלם כמו שהיית בהופעות ואנחנו אוהבות אותך. אוהבות מלא. ביי. אני מאחלת לך נסיעה טובה ושתהנה ושתשמור על עצמך. ואני אתגעגע מאוד ואני כבר מחכה שתחזור. אני אוהבת אותך. אופק בהצלחה, גאה בך דורל. התחלת? התחלתי. אופק! רגע נסיעתך. אחד. תתחיל ישו. לא, אני אחרון. תתחיל. אני אחרון כבר שדגנתי. יש שמים. אני שדגנתי. דבר נו. מזל טוב. אתה במשלחת. ותהנה בארצות הברית. תודה. תעצים את עצמך. תודה. אתה מחכה אנשים אחרים. זה היה מצחיק. אפשר. אופק, אני אוהב אותך. לא יהיה לנו עם מי ללכת לאופק מבגדד. על מי לשלם. סמבוסק לקנות לו, כמו ילד. אוהבים אותך. תשתזף שם הרבה בפלורידה, בקנטקי. ותהנה, תחזור עם חוויות. אופק, אני אוהב אותך מאוד. גם אני אוהב אותך מאוד. מה, אתה נתחפת? גם אני אוהב אותך. עכשיו זה השואו שלי. אני אוהב אותך אופק. אני באמת אוהב אותך, אני מאחל לך שתהנה, שתזיין, אבל שיהיה לך כיף, ובאמת, תהנה. יאללה, זהו. שיהיה לך נסיעה נעימה. הופה! די! אופק, אוהבים אותך, יא שמן אחד, תאכל שם מלא צ'יזבורגרים, יא חתיכת שמן בתחת. אתה שמן, אתה גדול, אתה נוזלי, אתה רופס, אתה אוהב אותך. אופק, תהנה במשלחת, תפיק את המיטב, עשה נעימה וכל טוב שהיה חבר. המון בהצלחה, תייצג אותנו בכבוד, אני אשתדל פחות לדרוס ילדים עכשיו בתקופה הזו שאתה לא נמצא, מאוד מתגעגעים אליך, ויאללה, תחזור כבר. היי אופק, תהנה בחו"ל, תצבור חוויות טובות ואל תפסיק להתגעגע, תהנה. אופק, תהנה בארצות הברית, בהצלחה בהופעות, סומכים עליך. אופק, יגב תהנה באמריקה, אוהבים אותך. אופק, בהצלחה, תהנה המון, אוהבים אותך. ביי ביי, תיסעני אמא, תהנה. אופק, שיהיה מלא מלא בהצלחה, זאת החוויה הכי מדהימה של החיים שלך, תנצל אותה, תהנה עם הקרוון, אל תחשוב על הארץ, כולנו פה מקנאים בך ושתהיה תיסעני. חיים שלי שתהיה לך טיסה נעימה ותהנה
מלא או משהו? טיסה נעימה. אופק, בהצלחה בקרוון, תשמור על עצמך, נתגעגע. אופק, תהנה באמריקה, טיסה נעימה, תחווה, תמצא, ואל תשכח לקנות לי מתנה בדיוטי פרי. אופק הגבר, נסיעה טובה, שמור על עצמך, אוהב אותך. מה אתה מאחל לאופק? בהצלחה אופק. מה עוד? תהיה בריא, תמשיך, תהנה, תצליח, תאכל הרבה, שם האוכל טוב הבנתי, בהצלחה. בהצלחה במשלחת, אוהבים אותך. אוהבת אותך, זה כבר הסרטון השלישי שלי, אבל עדיין. אמר לאופק לקראת הטיסה. בהצלחה, תהנה, תעצים את עצמך כמו שצריך. יאללה ביי. אוכל בשבילך, קבל את זה. קבל את זה, למרות שאין לך מושג מי אני, תהנה בארצות הברית, תעשה כיף חיים, תחזור, תנסה ליהנות מהשמש שיש שם ותהנה. יאללה. עדיף פיינשמיט אחי. פלוס זה פלוס. בהצלחה אופק. תן לי את זה, בהצלחה אופק. רגע עוד פעם, בהצלחה. שחר. מה אתה יכול לומר לאופק לקראת הטיסה? בהצלחה, באמריקה, והרבה חוויות. וואלה, יפה. נצל את הזמן. אוקיי, אני מקווה שתיקח את זה תשומת לב. יש לי עוד הפתעה. רותם, מה את יכולה לומר? נו די, את אמרת שאת רוצה. רותם, אל תעשי את זה, נו. טוב, רותם לא הסכימה לדבר, אני מצטער. בהצלחה, תהנה. בהצלחה אופק. בהצלחה. אפס. לא אתה. בהצלחה אופק. מה את צוחקת? מה? די. צלם, יאללה, קדימה. אופק, לרגל נסיעתך לארצות הברית, נאחל לך נסיעה נעימה וחופשה נעימה, ותעשה חיים ותעזור בשלום. אהוב שלנו, טיסה נעימה. אל תשכח מאיפה באת, אוהבות אותך המון. ביי אופק, תהנה בטיסה, אוהבים אותך, אופק! אנחנו אוהבות אותך בעולם! ושיהיה לך כיף בארצות הברית, ותהנה, רשמי, ואם אתה לא מתקשר אלינו אני אהרוג אותך. כן, חסר לך. זהו. ומתנות. ביי! אופק, what's it like in New York City? I'll be 1,000 miles away. אופק, אתה טס ל3 חודשים. אני רוצה להגיד לך שאני גאה בך עד השמיים, באמת שהלכת עם זה עד הסוף והצלחת, והנה הגיע הרגע ואתה טס. אני אתגעגע המון. תראה לכולם של מי האלבום הכי יפה, וניפגש שוב בסוף הקיץ. Love you. היי דר אופק, נה ניו יורק סיטי. שוב פעם לא עובד לי פה זה, אני לא יודע. בהצלחה שיהיה לך. טוב אופק, טיסה נעימה, אנחנו מחכות לך בישראל, ואנחנו נתחתן כשאתה תחזור, די. לא בהצלחה. אופק, בהצלחה אופק. נסיעה טובה. היי אופק, שתהיה לך טיסה נעימה. אופק, חיים שלנו. תהנה בטיסה. אוהבות אותך. מה קורה אופק, יא זין? אתה טס לאמריקה, לארצות הברית. אז שומע נשמה? תהנה לך שם. ותאכל המון צ'יזבורגר יא גוי. תקנה לי מתנה איזה... אתה מכיר אותי. ויבוזבוז, יא מניאק, יא אשכנתוז. תהנה כפרה שלי, תהנה. שתהיה לך נסיעה טובה ותהנה והמון בהצלחה. אוהבת המון עם הבניתה. תהנה המון במשלחת, אוהבת אותך, גאה בך מאוד, יאללה תעשה חיים. לאופק, שתהיה לך נסיעה טובה ומהנה, שיהיה לך הצלחה שם, שתגיע ותחזור בשלום. לא עובד ההקלטה, אז אני אומר כמה מילים. בהצלחה. תודה לרוני בן דור על העבודה המופלאה. הפייסבוק והמייל האדום שלנו לרשותכם לסיפורים ותגובות. תצטרפו לפייסבוק לילה כלכלית, תעשה לנו לייק כמו דניאל רוז, איתי אורן ואופק הירשנזון. כנסו גם לאתר שלנו לילה כלכלית.